מכירים את האמרה המקוממת שנשים לא מצחיקות? אז אם בעבר בתעשייה תסריטאים קומיים היו אסופה של גברים, אני שמח לבשר שבתחום התסריטים הקומיים בשנת 2018 נשים שולטות טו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 
אבי דנגו, הילה גולדנברג, מיטל רז, נטליה פאוסט, נדב הולנדר, איתי וייזר, מויש גולדברג, מייקל, דנה מודן, ככה זה, יניב זוהר, נדב פרישמן, ארנון וייס, חגי טוריסקי, רשף שי, קופה ראשית, נועה ארנברג, גלית חומי, האחיות המוצלחות שלי, נועה ידלין, סטוקהולם. ופרס התסריט בסדרה קומית מוענק לדנה מודן, ככה זה. איזה חתיך, מה זה? אה, עזוב, סתם. אני בקושי זיהיתי אותך. מה, פעם אחרונה שראיתי אותך הייתה? וואי, איזה כיף. מה? רם ואסי מתראיין, אני לא יכולה בלעדיהם. טוב, רם, אסי אמר להיות אסופה. וואי, זה ממש ממש כיף. כי כל הזמן בכתיבה זה כאילו למה? למה? אני אף פעם לא מבינה למה זה טוב. זה לא נותן תשובה, אבל זה נחמד וקצת מנחם. תודה ליס, לדגנית, לאופיר, לקובי, על החופש האומנותי שכבר אמרתי קודם. תודה לייצוג אחד, על כל התמיכה, ליולי אוגוסט כמובן. למשפחה שלי, שסובלים את כל הדברים. להראה ליואב לומר, האדם זה בשבילך, אהוב שלי. תודה.